וכולם, הפעם אני רוצה לדבר על אחת מהתופעות שיש בעולם, והיא תופעת הגזענות. וכל אחד ואחד קופץ ואומר, כן, גזענות זה דבר רע, גזענות זה דבר רע. או שלא, יש כאלה שחושבים שגזענות זה דבר טוב, כמוני לדוגמה, שאני חושב שגם בגזענות יש דבר טוב. כי מי שחושב שגזענות זה דבר רע, הוא עצמו גזען. למה אתה גזען נגד גזענות? מה יש לך נגד גזענות? מה, אתה חושב שסובלנות זה טוב וגזענות זה לא טוב? מה, אתה גזען? רק הסבלנות זה טוב והגזענות זה לא טוב? אתה גזען? מי החליט לך שסובלנות זה טוב וגזענות זה לא טוב? יש דבר טוב בסבלנות ויש דבר טוב גם בגזענות. בכל מקרה, אנשים בדרך כלל חושבים שיש דבר רע בגזענות. עכשיו נסביר פה כמה דברים. נסביר מאיפה נובעת גזענות, וגם נסביר למה בעצם כולם גזענים בצורה כזו או אחרת. והסיבה שכולם גזענים בצורה כזו או אחרת היא משום שכל דבר בעולם שהאדם אומר שזה טוב וזה רע, הוא בעצם גזען. בן אדם שלא רוצה להרגיש רע, הוא בעצם גזען, הוא נגד הרע. הוא שייך לגזע של הטובים, הוא אומר, תקשיב, כשהמציאות טובה אני בעד, כשהמציאות רע אני נגד. סליחה, מה אתה גזען? למה אתה נגד הרע? מה עם מהותה של הגזענות? גזענות פירושו שאתה אומר זה טוב וזה רע. לוקח שני דברים שווים ואתה אומר, טוב, בגלל הגזע שלו הוא יותר טוב, בגלל הגזע, זאת אומרת בשורש הוא אחד, כולנו שווים, אבל בגלל הגזע, בגלל צבע העיניים, בגלל צבע החפיים, בגלל כל שטות אחרת, בגלל כל דמיון אחר, בגלל זה, זה יותר טוב מזה. האדם מפריד את האחדות, באחדות הכל אחד, כי מצד המהות האמיתית של המציאות, הטוב והרע, שניהם אחד. יש מצב כזה ויש מצב כזה, זה רק שני מצבים, שני פריימים בסרט, שתי תמונות שונות, אותו דבר. כמו שהקיר לא מוזיז לו אם זה טוב או רע, גם בן אדם בפרספקטיבה מסוימת, מה זה משנה אם זה טוב או רע? מי החליט שהטוב יותר טוב מהרע? מי החליט את הדבר הזה? והרעיון הוא שאנשים ממציאים לעצמם ענייני גזענות. הם אומרים, זה יותר טוב מזה. ועכשיו השאלה היא, זה למה באמת אנשים ממציאים שזה יותר טוב מזה? והתשובה והסיבה שאנשים בגללה ממציאים שזה יותר טוב מזה, זה רק כדי ליצור לעצמם משמעות בחיים. בן אדם קם בבוקר, או שהוא נהנה מהחיים וטוב לו, והוא לא שואל את עצמו מה אני צריך לעשות היום, כי כל מה שהוא עושה זה טוב לו באותו מידה, או שאין לו מושג מה הוא עושה כאן, והוא מנסה למצוא לעצמו סיבה מה לעשות. כי המלך, כשהוא קם בבוקר, הוא מלך, מה זה משנה? מה שאני אעשה טוב לי באותו מידה, אני המלך, אני מחליט מה לעשות, מה שקורה זה טוב לי, אני מחליט, הכל טוב באותו מידה. אבל העבד שהוא קם בבוקר, הוא מפחד, הוא אומר, רגע, ואם אני לא אעשה את מה שאני צריך, אולי יתנו לי עונש, אז מה אני צריך לעשות? ואז הוא מחפש, מה אני צריך לעשות? מה תכלית החיים שלי? לאיפה אני מתקדם? למה? כי רע לו. המלך טוב לו בכל המקומות, אז הוא לא מחפש, מה אכפת לי? פה זה טוב לי ופה זה טוב לי, מה יש לי לחפש? שניהם טובים, אני לא צריך להיות גזען. גם הטוב זה טוב וגם הרע זה טוב, גם להיות סבלן זה טוב וגם להיות להגיד שזה יותר טוב מזה, גם זה טוב, שתיים טובים באותו מידה. אבל העבד שהוא חי בפחד, כי הוא לא מלך, הוא לא מחליט, מחליטים לו מה לעשות, הוא מפחד, ואז הוא אומר, טוב, מה אני צריך לעשות? מה אני צריך לעשות כדי להרגיש יותר טוב? מה אני צריך לעשות? כי אצל העבד יש טוב ורע, והוא מבין שאם אני אעשה את זה ואת זה יהיה לי טוב, אם אני אעשה את זה ואת זה יהיה לי רע, ואז הוא מפחד, הוא אומר, טוב, מה אני צריך לעשות? צריך לעשות את זה, צריך לעשות את זה. ואז, עכשיו, טוב, אז מה תעשה? אז איך הוא יחליט מה לעשות? הוא לא יודע מה לעשות, הרי מבחינת כלפי חוץ, המציאות היא שווה. מי החליט שזה יותר טוב מזה? ואז אדם ממציא איזה המצאה מראה. בוא נגיד שזה יותר טוב מזה. למה? כי ככה נדמה לי. וכל אחד ואחד ממציא לעצמו המצאות שזה יותר טוב מזה. וכשאני אומר כל אחד ואחד, הכוונה כל אחד ואחד. כי גם הגזען הכי גדול בעולם, גם הוא בטוח ב-100% שהגזענות שלו מוצדקת. ובן אדם שאומר, לא, הגזענות שלי טובה, אבל הגזענות שלו היא רעה. אין דבר כזה, הטיפשות של שניכם רעה או טובה בדיוק באותו מידה, כי כל אדם, כל טיפש, בטוח שהוא חכם. וגם הטיפש שיודע שהוא טיפש, בצד של הטיפשות שלו זה הצד שהוא חושב שהוא חכם, והצד של החוכמה שלו זה הצד שהוא חושב שהוא טיפש. אבל בכל מקרה, הגזען לא חושב שהוא גזען. וגם אם הוא חושב שהוא גזען, הוא חושב שהגזענות שלו מוצדקת. והסיבה שאנשים ממציאים שדבר אחד יותר טוב מדבר אחר, זה אך ורק כדי שיהיה להם תכלית ושיהיה להם מטרה. עכשיו, נניח שמשחקים משחק. משחקים משחק. במשחק,
גזענות זה דבר מאוד טוב. למה גזענות זה דבר מאוד טוב? כי יש שני צדדים. בן אדם נגיד לוקח משחק שחמט ומשחק נגד עצמו. בן אדם צריך להיות גזען, הוא צריך להחליט, אני רוצה שהלבנים ינצחו. כמובן שהוא גם עושה שיהיה קונטרה מהצד של השחורים, אבל הוא אומר, אני רוצה שהלבנים ינצחו. אבל הגזענות הזאת היא טובה. למה היא טובה? כי בתוך פרופורציה של משחק, אחרי שאתה מבין שזה משחק, ואתה מבין שזה לא משנה מי ינצח, ואתה מבין ששני הצדדים, אתה בכלל עושה אותם, ושניהם טובים באותו מידה, עכשיו בשביל המשחק אין בעיה, תגיד שזה טוב וזה רע ותתחיל לשחק. כי אם בן אדם לא יהיה גזען, ואתה מגיד, אוקיי, אם הלבנים ינצחו זה מתאים לי, ואם השחורים ינצחו זה מתאים לי באותו מידה. אם זה באמת יהיה בדיוק באותו מידה, ממילא לא האדם לא יוכל ליהנות מהמשחק. למרות שפה בעניין הזה, כשבן אדם משחק נגד עצמו, המטרה שלו זה בכלל לא שהלבנים ינצחו ולא שהשחורים ינצחו. המטרה שלו זה בכלל להחכים את החשיבה שלו. אבל אם אנחנו מדברים על משחק אחר, נגיד משחק שמישהו משחק נגד מישהו אחר, שזה שני צדדים, כאן צריך גזענות. שבן אדם יגיד, אני רוצה שדווקא אני אנצח. הרעיון הוא שהגדרת רע, כשבן אדם אומר זה טוב וזה רע, זה סוג של גזענות. עכשיו, גזענות היא טובה כאשר היא באה בתוך פרספקטיבה של משחק. אם אתה רוצה לשחק משחק כלשהו בעולם, אתה חייב להגיד שזה טוב וזה רע. אתה חייב להגיד שאם אתה תנצח זה טוב, שאם הכדור ייכנס לצד הזה זה טוב, אם הכדור ייכנס לצד הזה זה רע. אתה חייב לנקוט עמדה שזה גזענות. למה אתה נגד הכדור שייכנס לצד הזה? למה אתה רוצה שייכנס דווקא לצד השני? מי החליט שזה יותר טוב מזה? לא, אבל אם אני לא החליט את זה, לא נוכל לשחק. אוקיי. אז אם זה למטרת משחק, הגזענות שלך, אם הוא בסדר גמור, תהיה גזען, עד רבה, ותשחק, תשחק, תשחק, תחליט שהכדור צריך להיכנס דווקא לשם או דווקא לשם, אבל אתה זוכר שזה רק משחק. אבל אם בן אדם באמת חושב שהכדור צריך להיכנס לשם ולא לשם, אז הוא אומלל רציני. והאומללות של האדם נובעת מכך שאין לו מושג, כפי שאמרנו יותר מפעם אחת, אין לבן אדם מושג למה הוא חי, אין לבן אדם מושג למה קיים הרע בעולם, ולכן הוא גזען. כי רק בן אדם שמבין למה העולם קיים, ומבין למה העולם קיים בצורה הזאת ולא בצורה הזאת, ומבין למה יש בעולם רע, אבל למה באמת יש בעולם רע? לא לטובה, מה זה לטובה? אם המטרה של הרע הייתה לטובה, אז היו עושים טובה. למה צריך לעשות רע ואחר כך טובה? נניח שהרע הוא לטובה. אוקיי, אז מה המטרה הסופית? הטובה. אז למה שלא יהיה ישר טובה? למה צריך רע? זאת אומרת, נניח שמטרתו של הרע זה לטובה, אבל מה המטרה שלשמה צריך רע לפני הטובה? מה אי אפשר? ישר לעשות טובה? הרי אם המטרה הסופית הייתה לעשות טובה, אז הוא עושים ישר טובה. הרי המציאות היא לא מוגבלת ביכולות שלה, יכולה לעשות הכל. אז מי החליט שיהיה רע? ויש פה כל מיני חוכמולוגים שמסבירים הסברים כאלה לאחרים, אבל מצד האמת כל הסברים בסופו של דבר נופלים, כי כל הסבר תמיד נשאל למה זה ככה ולא אחרת, ולמה זה ככה ולא אחרת, ולמה צריך שיהיה רע לפני הטוב, למה אי אפשר ישר שיהיה רע, שישר יהיה טוב, מי החליט שיהיה דווקא ככה ולא אחרת. ובשורה התחתונה אף אחד לא באמת מבין למה יש רע, ובגלל שאדם לא מבין למה יש רע, אז הוא לא מסוגל ליהנות בחיים, כי איך אתה יכול ליהנות בעולם שיש בו טוב ורע? ומאחר שאתה לא נהנה בחיים, ואין לך מושג למה אתה חי, אז אתה אומר, טוב, יאללה, בוא נלחם ברע. אבל להילחם ברע זה גם כן גזענות. כי אתה גזען, אתה אומר, הטוב יותר טוב מהרע. אתה עושה בדלנות, אני בוחר את הטוב ולא רוצה את הרע. אני בוחר טוב ולא רוצה רע. זה גזענות. למה אתה רוצה דווקא טוב ולא רוצה רע? ומה שבן אדם באמת צריך לעשות, זה פשוט לנסות להבין למה יש רע בעולם. ומה זכות הקיום בפני עצמו של הרע? כי הרע לא קיים בשביל לעשות טוב. הרע הוא עצמו טוב, יש בדבר הרע משהו שהוא קיים בזכות עצמו, הוא לא קיים בזכות הטוב שיהיה אחר כך. אם היו רוצים את הטוב שיהיה אחר כך, היו עושים ישר את הטוב שיהיה אחר כך. הרע קיים מסיבה כלשהי למען עצמו. מה הסיבה? יותר פשוט למה שנדמה. אם תבין שזה אחד, לא יהיה לך שאלה מה הסיבה שיש רע, כי זה בכלל אחד, אין טוב רע, זה בכלל אחד. ושזה אחד, אין בכלל שום שאלה. וכל אחד צריך להתבונן בדבר הזה, ובשורה התחתונה, כאשר בן אדם מגיע למצב שבו הוא יבין שהטוב ורע הם אחד, אחד ממש, אז, ורק אז אין לאדם גזענות, כי רק אז הוא מבין ששניהם טובים באותו מידה, ואז הוא אוהב את הטוב, אוהב את הרע בדיוק באותו מידה, כי שניהם אחד מוחלט. ואחרי שהבנת שהטוב ורע שניהם טובים באותו מידה, עכשיו מותר לך להיות גזען, עכשיו היא באה לך לשחק, אתה בוחר בבחירה מלאה לשחק, אין בעיה, תגיד שזה טוב וזה רע, תהיה גזען, תגיד שזה הטוב הוא טוב והרע הוא רע, למרות שהם בשניהם אחד, תהיה גזען ותהנה מהגזענות שלך. אבל זה רק בפרופורציה של משחק, ושיהיה לכולם המשך יום של גזענות, של משחק של טוב ורע, אבל שזה נובע מתוך החוסר גזענות המוחלט, שזה המקום
שבו כל כך הם גזענות, עד כדי כך שבו הרע ביותר והטוב ביותר, שניהם ישות אחת ממש. תודה.